Ah, I see. Okay. Shilash Israel is a petek. Okay, first of all, you print the phone. Can we get in between this grace and this? Yes. Where's Potocki? The over there. Ah, oh, here. Okay. This is the Potocki. That's the God. Then we see the rest. Okay. ברוכוי מפנאות ופני שאול במערה. חנני, אלוהים חנני, כי בכך עשה נפשי, ובזק נפך יחסה, עד יבוא אל הבויס. אקד אלוהים עליון, לאל גומר עליי. ישלח משמיים, ויישני, חרף שורפי סלע. ישלח אלוהים חסדוי, ועם ישראל. נפשי בסורך לבאים, אשכבה לא יתים. בני אדם שניהם חרוץ וחיצים לשונם לשני בני אדם שניהם חניס וחיצים ולשונם חרב חודו. רומה על השמיים אלוהים על כל הארץ כבודיך רשס הכינו לפעמי כפף נפשי קרוי לפני שיחור נפלו בסויך סלו נכון לבי אלוהים נכון לבי השירה בזמירו. אורה כבודי, אורה הנבל וכינוי, העירו שחר, אוהדך עמים, האדון רואים, אז אמרך בלולים, כי גדול על שמיים חסדך, ועל שגים עמיתך, רומה על שמיים אלוהים, על כל הארץ כבודך. שירה מלואיס לדובי, לולי אדוני שהיה לנו, יאמר נא ישראל. לולי אדוני שהיה לנו, בקום עלינו עודם. אזי חיים נעונו, בחרוי ספם בנו. אזי המים שטפונו, נחלו עבר על נפשנו. אזי עבר על נפשנו המים הזה.